שהיא נפטרה ועלתה לידי מרמים. אז גם כן, כמה שאחרים לא ידעו מצב בריאותה, חשבו שהיא בריאה, אז פתאום מודיעים להם שהיא נפטרה. אז הרבה נכנסו בהלם וקיבלו שוק, ויש כאלו נשים שבחו, מכיוון שהייתה ידידה הרבה באלו אנשים, אז ככה קיבלו קשה. אז בסוף ימיה, לפני בערך חודשיים, שלושה חודשים, הייתה בעיה במעיים, אז מה שהייתה אוכלת הייתה מקיאה. אז ככה, אז לא הייתה יכולה לאכול, רק שתייה בלבד, ולפעמים גם שתייה מעט מאוד. אז לכן היא הייתה נחלשת והולכת, אבל קיוויתי שבסוף תבריא ותהיה בריאה. למה? כי גם לפני שנתיים, משהו כזה, גם היה אותו המצב, אבל הבטיקה להקיא וחזרה לבריאותה, אכלת כמו כולם, חזרה לבריאותה. אז חשבתי שגם עכשיו יהיה אותו דבר. אז ככה כל יום הייתי מקווה שמצב שלי לטובה. אבל בשמיים גזרו כך שבסוף ברביעי שעבר איבדה את ההכרה ושלחו אותה לטיפול נמרץ בוועדת הרצפים. אז עדיין אמרתי, טוב, זה טיפול נמרץ, אולי הרופאים יצליחו לייצב את המצב שלה וזה. אבל לצערנו ביום שישי, יום וחצי אחרי האשפוז, היא נפטרה. זה היה ביום שישי. אז וגם כן היא נפטרה אחרי חצות יום. למה? בגלל שאותו יום גם היה בריד לנכד של רבי אברהם יונה. אז מה לעשות? יש בריד ויש הלוויה. אז מה קודם? בריד קודם או הלוויה קודם? אז אמרו באנשי חברה קדישה שהיה דבר כזה דומה לרב פישר, היה מהפוסקים, שמתי שאשתו נפטרה, אז גם כן היה לו בריד לנכד. אז מה עושה הרב פישר? הקדים את הבריד ואחר כך הלוויה. אז אם כן, אמרנו גם אנחנו נעשה כך. קודם כל בריד ואחר כך הלוויה. אז ככה יצא שהלוויה הייתה אחרי חצות היום, וידוע שזה דבר חשוב מאוד, שמי שנקבר אחרי חצות היום, אז ניטל מחיבות הקבר. אז כן, ואני חושב שהסיבה שהיא נפטרה ביום שישי ואחרי חצות, נקברה אחרי חצות, בגלל שהיא שמעה או קראה שיש עניין להדליק נרות מוקדם, עוד לפני מה שכתוב בלוחות. התמיד הייתה משתדלת להדליק מוקדם יותר. אז נגיד בחורף בין פלג המנחה לשקיעה זה זמן קצר. אז ככה הייתי אומר לה, מתי אפשר להדליק? שלא יהיה לפני פלג המנחה. אבל בקיץ זה זמן יותר ארוך בין פלג המנחה לזה. על כל פנים היא הייתה משתדלת להדליק מוקדם, כמו שאמרו שיש עניין גדול לקבל שבת מוקדם. אז נראה לי שמטעם זה היא נפטרה ביום שישי. ועוד דבר פלא, שאחד מהנכדים של אחיין שלה, הוא בגיל 14, אז הוא סיפר, הרי היא נפטרה ביום שישי בשעה 5. אז הוא סיפר, הוא היה יושן, אז המנוחה באה בחלום בשעה 6, אמרה לו שיגיד קדיש עליה. טוב, כמובן שההורים לא הסכימו, יש כאלו שמקפידים לא להגיד קדיש, מה, לפני פטירה. אבל הוא אומר שאחר כך
שוב בליל שבת באה בחלום, אז אמרה לו, למה לא אמרת קדיש? ככה זה סיפר. אז טוב, יצאנו לבחור הזה שלימד משניות, שיהיה משניות מקום הקדיש. ודאי לימוד משניות זה דבר עניין גדול. כן, אז ככה, כמו שאמרנו, שהיא סבלה ייסורים בטוב ימיה, אז ודאי שדבר חשוב, שכמו שכתוב, שאדם, אין אדם, אם אדם לא מקבל ייסורים תוך 40 יום, אז מה יכפר עליו? אז אדם צריך שיהיה ייסורים, אפילו דבר קטן, כמו שכתוב, רצה להוציא 3 פלוטות, הוציא 2, ועד עוד הפעם צריך לשים את היד בכיס, זה כבר ייסורים. או לפעמים נהפך לו הבגד כמו שצריך, אפילו דברים קטנים האלו, זה נחשב ליסורים ומכפר עליו. קל וחומר, מה שהיא כתב לה, זה ייסורים כזה גדולים, זה ודאי ש... זה כיפרו עליה, וגם בוודאי שהגינה על הדור, כן? וכן גם כן היא הייתה גומלת חסדים, כתוב על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל עבודה ועל גמילות חסדים. אז למשל, כל פעם שהייתה איזו חתונה לאחיין, אחיינין, אז היא הייתה מארגנת שבע ברכות, בעצמה הייתה מבשלת הכל, לא מתמינה קייטרינג, כל זה הייתה עושה. וכן גם כן היא הייתה מטפלת בעניינים שלי, אם הייתי צריך ללכת לרופא, צריך לניתוח, כל זה היא הייתה הולכת מטפלת להביא את נייר מה שצריך, כל זה היא הייתה עושה. זה גם כאן, היה איזה תקופה לפני 12 שנים, 13 שנים, שהיה לי בעיה ברגליים, אז היה קשה לי ללכת, אז הייתי צריך ללכת עם מקל. אז מה, אני הייתי הולך לכולל, זה לא פה, זה בגבעת שאול, הייתי צריך למצוא באוטובוס, אז היא הייתה באה איתי, ואגח מחזירה אותי, אמרתי לה, לא צריך, אני יכול להסתדר לבד. בכל זאת היא באה בתורה עד, זה מה שכתוב בנשים במים זכיין, במים זוכות, ששולעות בעליהם לתורה, ללמוד תורה, קל וחומר שהיא בעצמה באה בתורה עד בשבילי. וגם כן כל השכנים, כל השכנים, כל העד סיפר, בשבח שלה, היא גם טיפלה בענייני בעד הבית, לא כל אחד מסוגל לעשות, צריך אנרגיה, צריך סבלנות, כל זה היא הייתה עושה. אז אם כן, זה רואים שזה דבר חדש, דבר חשוב. אז אנחנו מקווים שתתפלל למעלה בעד משפחה, בעד כל עם ישראל, שנזכה לגאולה קרובה שלמה, אמן.